היום ענת קם תשלח לארבע שנים וחצי בכלא, לאחר שהורשעה בגניבה של יותר מ-2,000 מסמכים מסווגים ומסירתם לעיתונאי אורי בלאו. קובע היום בית המשפט, המניע של קם היה אידיאולוגי. על גזר הדין והוויכוח, כתבנו לענייני משפט, גיא פלג. ענת קם חששה מעונש כבד. זו הייתה הרגשה שלה ושל קרוביה בדיונים האחרונים. הם קיוו כי בית המשפט הסתפק בשלוש שנות מאסר. אבל שלושת שופטי בית המשפט המחוזי שלחו אותה היום לארבע וחצי שנים בכלא. בית המשפט למעשה פירט בגזר הדין את כל אותם נקודות לחומרה שאנחנו ראינו בהם. כמות מסמכים עצומה, מסמכים מסווגים מאוד, מסוכנים מאוד אם היו יוצאים אחוזה, או פוטנציאל הנזק שלהם הוא עצום. לאן הם הועברו, איך הם הוחזקו, כמה זמן המשכו עבירות, איך היא המשיכה וביצעה את העבירות. שלא מדובר במעשה טיפשי כמו שהיא טענה על דוכן העדים, אלא מעשה שנמשך לאורך זמן. אני לא אויבת העם, אני לא מרגלת, לא יודעת, אני לא מכרתי חומרים לאיראנים, ואני לא נמצאת בקשר רציף עם ראשי הפתח בגדה. מה שעשיתי לא היה בסדר, אני לא הייתי צריכה לעשות את זה, ואני צריכה להיענש על כך. אבל מכאן ועד לשים אותי שנים ארוכות בבית סוהר, זה, לא יודעת, לדעתי זה פשוט לא המקרה. השופטים לא חסכו במילים. כמה הם כתבו, ניצלה באופן מחפיר את האמון שהצבא נתן בה. היא העתיקה כמות בלתי נתפסת של מסמכים מסווגים, יותר מ-2,000, 700 מהם מסווגים סודי וסודי ביותר. זוהי הפרה של כל נורמה במערכת הבנויה על אמון הדדי, כתבו השופטים, ומשום כך ראויה לגינוי. אם צה"ל לא יוכל לתת אמון בחיילים הנחשפים לנושאים רגישים, הוא לא יוכל לתפקד כצבא. מה יעשה אורי בלאו? או עיתונאים אמיתיים, חוקרים, שהולכים מעבר להודעות של דובר צה"ל, בלי שיהיו ענת קמים כאלה שיעמדו ויעבירו להם חומרים שהמדינה לא מעוניינת שיחשפו לציבור. המשפט הזה התנהל בדלתיים סגורות. קם טענה בחקירתה כי המניע למעשה האידיאולוגי, כי רצתה לחשוף פעילות אסורה של צה"ל בשטחים. במשפט התכחשה לגרסתה זו, טענה כי התרברבה בפני החוקרים ופעלה מתוך טיפשות. השופטים קבעו, אין מדובר במידה אקראית וחד פעמית, מדובר בשרשרת של פעולות שבכל שלב ושלב שלהן קם יכלה לסגת. היא הקדישה זמן, מחשבה ותכנון, ואף השתמשה בשירותם של אחרים על מנת להוציא את תוכניתה אל הפועל. עד היום כתבו השופטים, אין לדעת אם המידע שקם הוציאה מצא דרכו לאויב. העובדה שלא התרחש אירוע חריג וחלוף הזמן אינה אומרת דבר. המסמכים בעלי חשיבות אסטרטגית ראשונה במעלה, הדגישו השופטים, ויש להם השלכות מבצעיות ומודיעיניות ארוכות טווח.